שלום לכולם, שמי אולג, ובסרטון הזה אני הולך להסביר על איטיות במחשב ועל דרכי התמודדות איתה. אני הולך להציג שלבים בסיסיים לניקוי המחשב. אז אני מתחיל, שימו לב. השלב הראשון הוא שלב בסיסי, רוב המשתמשים ידעו לעשות אותו, אבל אני אסביר בכל זאת כדי לתת איזושהי ודאות לעניין. שימו לב, כמה שהמחשב שלכם פנוי יותר מקבצים ותוכנות, כך הוא יעבוד מהר יותר. אז המשימה שלנו בעצם כעת היא לנקות אותו מקבצים ומתוכנות שאנחנו לא צריכים. איך עושים את זה? פשוט מאוד, נכנסים למי קומפיוטר, לכל הכוננים הקשיחים שלכם, כמו C למשל פה, ורואים איזה קבצים ותוכנות אנחנו לא צריכים, ופשוט מוחקים. אם אני אקח לדוגמה פה, אני לא יודע מה, את התיקייה הזאת שאני לא צריך אותה יותר, אז אני פשוט אקח ואמחוק. שימו לב, כמה שיהיה לכם יותר שטח פנוי על הכוננים הקשיחים, כך הם יעבדו מהר יותר. כונן קשיח שעובד במהירות סבירה זה כונן שיש לו לפחות 15% שטח פנויים. אז שימו לב לעניין הזה, וכאן נגמר השלב הראשון. השלב השני שלנו בעצם למחוק תוכנות, להסיר את התוכנות הישנות שהתקנו לפני כמה חודשים, אולי לפני כמה שנים. אנחנו כבר לא זוכרים אותן ולא משתמשים בהן, אבל כן, הן עדיין שם והן תופסות משאבים מהמחשב, אז המשימה היא להוריד אותן. מה שעושים כדי לעשות את זה, זה נכנסים לסטארט, קונטרול פאנל, ואז ל-Add or Remove Programs. כעת, הנה נפתח לכם את זה במסך מלא, נפתחה בפניכם רשימה של כל התוכנות שמותקנות על המחשב. אתם רואים, יש פה די הרבה. כעת המשימה שלכם זה לעבור תוכנה ותוכנה ופשוט לבדוק האם זה תוכנות שאתם מכירים, שאתם משתמשים בהם, ואלה שלא, בעצם פשוט לקחת ולהוריד. אם למשל לצורך העניין, לדוגמה אני אקח פה את סקייפי, בוא נגיד שלא השתמשתי בו כבר המון זמן, אז מה שאני אעשה זה פשוט יוריד אותו מהמחשב על ידי לחיצה על כפתור Remove פה. כאן הוא ישאל אותי האם אני בטוח שאני רוצה להוריד את זה. אם אני אלחץ לו כן, מה שהמחשב יעשה זה פשוט יוריד את התוכנה מהמחשב. שימו לב, כמה שפחות תוכנות יהיו מותקנות אצלכם על המחשב, כך המחשב שלכם יהיה מהיר יותר, חד וחלק. תוכנות שמותקנות על המחשב לוקחות משאבים אפילו כשהן לא פועלות. שימו לב לעניין הזה. רק אזהרה קטנה לפני שאני מסיים את הפרק פה, בשום פנים באופן אל תמחקו תוכנות שאתם לא בטוחים לגביהן. אם אתם רואים תוכנה שאתם לא מזהים, קודם כל מה שאתם עושים זה בודקים. והעניין הוא די פשוט, יש מנועי חיפוש בשביל זה, כמו גוגל, כמו יאו, או כמו כל מנוע חיפוש אחר שאתם מעדיפים. אתם פשוט מכניסים את שם התוכנה במנועי החיפוש, בודקים מה זאת התוכנה הזאת, מה היא עושה, וכשתהיו בטוחים ב100% מה התוכנה עושה, רק אז תורידו את התוכנה. שימו לב, הערה שנייה, ברשימת תוכניות פה בין היתר יש גם דרייברים. דרייברים זה התקני חומרה על המחשב. אל תורידו אותם בשום פנים באופן. הנה אתם רואים למשל כמו אטלון 64 פה, זה למשל הדרייבר של המעבד שלי. דברים כאלה לא מורידים כי הם יגרמו לכם נזק למחשב. אז תשימו לב גם לעניין הזה, וכמו שאמרתי, אל תורידו דברים שאתם לא יודעים מה הם. אז כאן סיימנו את השלב השני. שלבים מתקדמים יותר אני אראה בסרטונים הבאים. אני מקווה שאתם צופים באתר וקוראים את המאמר שלי על איטיות המחשב, ואם לא, אז כנסו ל-cyberfox.co.il ודרגו אותי בבקשה ותיתנו לי כמה שיותר תגובות, אני אשמח לקרוא. תודה רבה.